בהגדה כתוב, וירד מצרימה אנוס על פי, על פי הדיבור. וכאן אנחנו לומדים דבר גדול מאוד. מצרים זה המקום של העולם הזה, דמיונות העולם הזה. מה כתוב בהגדה? וירד מצרימה. מי זה וירד מצרימה? כל יהודי יורד מצרימה. איך אנחנו יורדים? למה אנחנו יורדים? הגדה מגלה לנו, אנוס על פי הדיבור. צריך לדעת שיש בחינה שאדם צריך באונס ובהכרח לעבור את מצרים. כמו שעם ישראל נולד ונוצר במצרים, כך כל יהודי ויהודי צריך לעבור את המעברים של הירידה למצרימה. אבל תמיד לזכור, אנוס על פי הדיבור. מה הכוונה? בורא עולם הוא זה שמוביל אותנו לרדת למצרים, רק שאנחנו לא צריכים להסכים עם זה. לא להסכים, לא לריב איתו על זה שהוא מוריד אותנו למצרים, אלא לצעוק אליו ולבקש ממנו, אבא, אתה מעביר אותי את מצרים, בבקשה תציל אותי ממצרים. תעזור לי לעלות מהמקום הזה ולהגיע לארץ ישראל, שמצרים מרמז על דמיונות העולם הזה, וארץ ישראל מרמז על התורה, על קדושה וטהרה. מה שאנחנו לומדים, שהקדוש ברוך הוא מוריד אותנו. ולמה הוא מוריד אותנו למצרים? כדי לשמוע את הבקשה ואת הצעקה שלנו, תציל אותנו. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.